my God, you are the devil. לא נתפס, באמת שזה לא נתפס. ברוכים הבאים חברים לבית הכנסת הכי גדולה באירופה. היא ממוקמת בסופיה בבולגריה. וואו, אמייזינג, huge one. סוף סוף הגענו לבית כנסת כמו שאנחנו אוהבים, למה שאנחנו מכירים, למה שאנחנו אוהבים, למה שאנחנו מאמינים. איזה יופי, באמת. תנועת נוער שקוראים לה השומר הצעיר. גם הם כתבו על זה שמה. חזק. כן, זה חזק רצה. עזרת נשים פה, זה עזרת גברים. אשכרה, זה מחולה ככה פשוט. שמים פה חוצץ גם. ארון הקודש, יפה. אבא שלו. אבא שלו. ודוד שלך. אחד המפורסמים בארץ, בבולגריה, והוא מהקהילה הדתית, הוא ממש חזק בו. כשנכנסנו השומר זיהה אותנו, זיהה את הילד, והיא אמרה, אני דודה שלו. זה עוד בית כנסת שיש בבולגריה, שהיא גם מאוד גדולה, זה כאילו כזה מיני. מיני כזה, כמו במיני ישראל, ועכשיו הם משפצים שם. They reopened the synagogue there this year. מתאים ממש להיות בבית כנסת. האמת שלא הייתי הרבה זמן בבית כנסת. מתאים לי כיפה רמוש? אולי אני לבש כיפה תמיד. לא מתאים כיפה רמה שלי. חוץ מקידוש, אולי אני לבש תמיד כיפה? אני עדיין לא כל כך חזק בדת, אבל אין בזה משהו רע. הוא הביא את השופר הזה לפני שנים. זה ספר, זה תורה. כן, תורה. כוס של הקידוש, מאמן. את אוהבת. כן. איזה עצוב. אז אתמול הרגשנו את התינוקות שלנו, הקטנטנים. כן. הם התחילו לראות בי. שבוע 20, תחילת חודש 50. בוא נראה. באיזה גודל הם? הם בגודל של הטישוק. לא, זה ענק. הטישוק זה... זה ענק, זה ענק. זה כבר גדול, הטישוק. 296 גרם. אני די בטוחה ששלנו כבר 396 גרם. סקירה שבוע 20. מרבית הנשים יולדות בין שבוע 37 ל-42. זה אומר ששבוע מספר 20 הוא קו האמצע. אנחנו באמצע של ההיריון. יש. Yes. החל משבוע זה, את עשויה להרגיש תחושה של בטן מתקשה או רחם מתכווץ. תופעה זו בהחלט עשויה לגרום לך לאי נוחות ואפילו למעט כאב. אבל זו תופעה שגרתית וזה בסדר גמור. ככל שההיריון מתקדם, כך ההתכווצויות הללו עשויות להתגבר. אם את לא מזהה את התופעה, אל תחששי. לא כל הנשים חוות אותה. ההתכווצויות, אלה אינן צירים אמיתיים ככל הנראה. הן קצרות, נמשכות פחות מ-30 שניות, וכמעט שלא כואבות, מי אמר שלא כואבות? כואבות. והן מופיעות בתדירות נמוכה. מה שצריך לדעת, זה שמהן לא מתפתחת לידה. עם זאת, אם את לא מצליחה להיות בטוחה בכך שאלו לא צירים אמיתיים, ואת חוששת מלידה מוקדמת, מוטב שתפני לבירור אצל רופא. תמיד עדיף לבדוק ולהיות בטוחים מאשר לחשוש. מעתה והלאה, את צפויה לעלות כ-0.5 קילוגרם בכל שבוע. מוכנה? זה הרבה, כן. חצי קילו. הגוף שלך דורש כעת כמויות גדולות יותר של רכיבים שונים, מאחר ונפח הדם שלך גדול, וגם העובר והשליה צורכים את שלהם. זו הסיבה שחשוב מאוד להמשיך ליטול את הברזל עליו ומלץ לך. כך תספקי לגופך את המנה הנצרכת. כמו כן, מומלץ להרבות באכילת מאכלים עשירים בברזל, מוצרי סויה, בשר בקר, מיץ שזיפים ומאכלים נוספים עשויים. בנוסף, הרבי בצריכה של מאכלים מזינים ועשירים ברכיבים תזונתיים ומגוונים, כך תחזקי את מערכות הגוף שלך, ותגיעי חזקה יותר ללידה. בקיצב הזה, הם משכנעים אותי לחזור לאכול בשר. יאללה, הגיע הזמן, תודה רבה. לא, אבל אי אפשר. אפשר. לאט לאט. מה מתרחש בפנים? העובר שלך מתחיל לנהל סדר יום מאורגן יותר. חלק מהזמן הוא ישן,
ובחלק אחר הוא ער. התחושה שלו כבר מפותחת אף היא, והוא חש את דפנות הרחם החמימות ואת חבל הטבור. הגירוי המשמעותי ביותר עבורו הוא גירוי קל, ואת מי הוא שומע הכי הרבה? אותך כמובן. הוא אוהב לשמוע את קולך, והוא יזהה אותו מיד כשיגיח לאוויר העולם. זו בהחלט סיבה לשוחח איתו וגם לשיר לו שירים. מה כבר ביקשתי? תהיה לי מים חיים. העובר שלך שוקל כעת כ-300 גרם ואורכו כ-17 סנטימטר. העובר חי את חייו בתוך מי השפיר, והוא גם בולע את המים הללו. בשלב זה גופו מתחיל לייצר צואקיה. מה עלייך לעשות החל משבוע זה? קורס הכנה ללידה. אם מדובר בלידה ראשונה, מומלץ לברר על קורס הכנה ללידה. חשוב להכיר את הנושא בצורה יסודית ובמסגרת מוסמכת ואחראית, כזו שתקנה לך את הכלים הטובים ביותר בשביל לחוות את התקופה של הלידה וגם את החודש הראשון שלאחריה בצורה טובה ביותר. סקירת מערכות מאוחרת. סקירה זו מתבצעת החל משבוע 20 ועד לשבוע 23. כבר קבעתי תור. בדומה לסקירת מערכות מוקדמת, גם סקירה זו נעשית בבדיקת אולטרסאונד. בבדיקה בודקים את מערכות הגוף השונות של העובר, כן את יכולת התפקוד שלהן. גם אם עשית סקירה מוקדמת, חשוב לבצע גם את הבדיקה הזו, מאחר שבבדיקה הזו נבדקות מערכות שטרם התפתחו בשלב בה ביצעת סקירה מוקדמת. כמו כן, יש מומים שמתפתחים בשלבים אחרים. המשיכי לשמור על אורח חיים בריא ועל פעילות גופנית מתאימה. זהו.